בסרטון חדש של הלל. היום חברים עליכם איך לערוך בקאפקט כמו שאני עורך, אז יאללה בואו נתחיל. כמו שהבנתם חברים, אנחנו עכשיו נלך לסרטון חדש. אני לחצו לסרטון חדש, אני שנייה חוזר. אוקיי חברים, נכנסתם, בחרתי סרטון, תבחרו לכם סרטון, אוקיי? ואני בחרתי בסרטון הזה. אוקיי, לא מעניין. אוקיי, בואו נתחיל ברקע. בואו נתחיל. יש לכם פה תמונה. אם אתם רוצים לשים תמונה שלכם, שימו, אין לי בעיה. צבע. בואו נשים. רואים? אתם יכולים לעשות ככה. אוקיי. תקטינו. אוקיי, יש לנו עכשיו. אוקיי. יש לכם פה, אתם הולכים לטקסט, אוקיי? טקסט. יש לכם פה כיתובים אוטומטיים, אבל זה לא עובד, אוקיי? תוסיפו אוסף טקסט, אוקיי? אז היום אני אראה לכם איך לערוך סרטון, אוקיי? כמו זה למשל. בלבלתי, חכו. אוקיי, ככה, איך לערוך פשוט. אוקיי. יאללה. שמים את זה, רואים? לא רואים את זה טוב, רואים? אין, למה לא רואים? או, פשוט מקטינים. לא לפחד, פשוט תקטינו. ותסתכלו טוב, זה החלק הכי חשוב. לא כל כך, אבל תסתכלו. אם אתם רוצים לעשות בעברית, זה עובד באנגלית, אבל הוסיפו את זה, לוחצים על הכתוביות, כאילו פה תלחצו על הכתום, תלחצו, והולכים הנפשות. הנה הנפשות, 3 עיגולים, אוקיי? הנפשות, תכתבו ABC, רואים? ככה, תכתבו ABC 1, 2, 3, סבבה. יופיע לכם, חכו, זה כמה ייקח זמן, לא כל כך. רגע, זה אמור להיות פה. הנה, רואים פופ-אפ. פופ-אפ, אני אראה לכם. תראו איזה מגניב. פופ-אפ. תראו, כאילו כזה, זה קופץ. עכשיו, אם אתם רוצים לצבוע את הכתוביות, הולכים לסגנון. סבבה. עכשיו תלכו גופנים, פלובו, ותבחרו לכם צהוב, שחור. זה אתם יכולים להגדיל, להקטין, להגדיל. רואים? אני אבחר בשחור או באדום. יש לכם פה אפקטים. יש לכם פה את זה יפה ממש. זה אני אעשה לכם סרטון מפחיד, אז אני אעשה לכם סרטון מפחיד, אבל הרבה מפחיד, יותר ממה שאתם חושבים. קודם כל שנגיע בסרטון הזה אני אתן לכם 5 לייקים ומנוי, אז קדימה חברים, תנו לייק, תירשמו לערוץ, ויאללה בואו מה עובר לי בשכל, בואו נמשיך, יאללה. אוקיי, אם אתם רוצים להוסיף סרטון, יש לכם פה אוברליי. שים על אוברליי, אוסף אוברליי, ותבחרו לכם סרטון. למשל, get out, לא מעניין. לכם פה הרבה דברים, למשל, תראו, הנה. הרשם כמנוי, זה כמו, אם אתם רוצים את זה, הנה, הרשם כמנוי ישראל, אם אתם רוצים, אני יכול לעשות לכם מדריך. לוחצים. עוד משהו. תראו, נכון שהמסך ירוק, יש אנשים שלא יודעים לבטל את זה. אז הגעתם לסרטון הנכון. יאללה.
לוחצים על הירוק, ככה, על הירוק, והולכים, תראו, בן אדם, הנה, הסרת רקע, בן אדם, מסך ירוק, ובום. איפה מסך ירוק? עכשיו תראו, רשם כמנוי. ראיתם? לא ראינו מסך ירוק. עכשיו עשינו אוסף אוברליי. לכו למסננים. אם אתם יוצרי אדיטים או עורכי וידאו, זה בשבילכם יוצרי אדיטים. אם אתם יודעים. יש כאלה המון שיודעים את זה, אבל נעשה לכם גם. הולכים למסננים, אוקיי? ותלכו לאתם. לא יודע איך קוראים לזה. אתם. לכו לבהירות. בהירות, סבבה? לכו תעשו את זה על 25, או 26 או 25. קצת קשה לעשות על 25. הנה. או שאתם רוצים לעשות ככה. בהירות, נעשה את הבהירות שלנו על איכות טובה. רואים, אתם יכולים להזיז את זה, לא יודע. אבל רואים איזה איכות? תראו איזה איכות. איזה איכות, תראו. וואו, אני אהבתי. אוקיי. מה שאתם עושים עכשיו, הולכים לשמה. שמה, אוקיי? שמה. הולכים לקטעי סאונד. קטע. אם אתם רוצים ולוג, תעשו ולוג. זה טוב. אבל אני לא אבחר מפה, יש לי שיטה סודית משלי. אם אתם רוצים, תבחרו לכם שיר או סאונד כזה, לכו לאוברליי, אוסף אוברליי, ותבחרו לכם סאונד. אני בחרתי את זה. רק רגע. הנה, רואים? פשוט. למה רואים את זה? פשוט מעלימים, גוררים את זה למעלה. יאללה, תראו, בוא נראה. איך אנחנו סרטון? רשום כמנוי ישראל, אוקיי, הבנו. שזה מתחיל המוזיקה. אם אתם רוצים להצחיק אותם, לעשות להם ג'אמפסקר, זה בשבילכם. חכו, תראו מה זה מצחיק. די יום, אחי. אוקיי. עשינו ככה. בום, רגע. חכו. תסתכלו אבל טוב טוב. הולכים לשמה. אוקיי, שמה. תסתכלו טוב טוב. אפקט סאונד, לא קטעי סאונד, אפקט. זה הכי מצחיק שאני יכול לעשות. מתי שאתם שומעים כזה. הנה, תראו, בום. איזה מצחיק, אבל תעשו את זה אתם רוצים להגביר את זה, הם לכו לעוצמת הכל, תעשו 370. אוקיי, ג'אמפסקר, לא כזה מבהיל. לכו לכיתובים, אוקיי, כיתובים אוטומטיים לא עובד. עזבו אותי, להזין כיתובים. יש בו, נעשה דוגמה, שלום לכולם, אני הולך לשמוע, ואהבה כל לא יקרא את כל זה. אוקיי, עזבו את זה עכשיו את הכיתובים. אני שנייה חוזר. אוקיי חברים, לכו לאפקטים, אפקט וידאו. אם אתם רוצים ליצור אדיט, זהו ברקע. לא כזה טוב. טוב, נעשה ללא. חדש. אני אוהב את החדשים. הנה, תראו, איזה מטורף. רגע, תראו. אם אתם רוצים להגדיל ככה, לכו לפיצול, אוקיי? שימו פה. רגע, לכו עוד פעם לפיצול,
תדייקו, לכו לזה, למעלה, תראו, אני אראה לכם בסרטון, תראו, והולכים לפה, הולכים לגרפים, לרגיל, אתם, אוסף מקצר, פה רגע, אוקיי. שאז טוב. הייתם כזה בוער. אוקיי. בום. מלא. אני גם נבלתי. אני צמוד שלו. אוקיי. לכו למדבקות. יש לכם פה את זה. תראו, אם אתם רוצים להגיד משהו, אם לא יודעים, אז כמובן יש פה את הסימנים. רואים? הנה ברווזים חמודים. ונעשה לכם משהו אחרון, אם אתם רוצים לצייר בעצמכם, פשוט, זהו. הנה. רואים? וחברים, זה היה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם, אז יאללה ביי!